כמה טוב שחזרתם אלינו. נמצאת איתי חלי ממן, מייסדת קבוצות תמיכה להרזיה, והיום את מספרת לנו על מודעות, יצירת מודעות, שעוד לפני שמתחילים בהרזיה, צריך להיות מודעים. אז מודעים למה? זה לא עניין שרק לפני שמתחילים הרזיה, זה בכלל איך להיות מודע למה שאני עושה ביום-יום, גם אם אני לא זקוק בכלל להרזיה, מה אני עושה. אבל כשאני מסתכלת על מודעות, אני תמיד אומרת, בואו נדע מי מטרפד לי הצלחה, ואז אני יכולה להימנע ממנו, ולשים אותו במינון הנכון. כן. ולדוגמה, להימנע כמו אלכוהוליסט, צריך להימנע מאלכוהול. כן. הסכרתי מסוכר, כן. והשמן משמן. כמה פשוט. נכון. תמיד התשובה נמצאת בשאלה. כן, יפה. אז אנחנו צריכים להיות מודעים לכמויות השמן. לכמויות השמן והשומן בתוך המזונות השונים. אמת. והוא מתחבא בצורה הכי מתוחכמת בעולם. הוא חכם. הוא יודע. ואנחנו לא יודעים. נכון. תראי, אם אני מסתכלת על עצמי, כשאני אוכלת לדוגמה משולש עוגה. כן. אז המצפון מדבר, אכלתי עוגה, אכלתי עוגה, אכלתי עוגה, והיא מנהלת אותי כמה ימים טובים. אבל כשאני אוכלת סלט עם רוטב טוב, אז אכלתי סלט. כן. מה? מי זוכר שהיה בכלל רוטב? והרוטב שם... והרוטב שם הוא היה ממש מעוגה. שם הקפצונים. נכון. ואז אתה מגיע למשקל אחרי שבוע, אבל בכלל לא מבין מה תרפד לך שאתה הצלחה. את הבאת לנו בקבוק שמן. הבאתי בקבוק שמן, זה משהו מדהים. כאילו, אף פעם לא הסתכלנו בכלל מה הערכים של... אני בכל מקרה. יש בבקבוק שמן 8,280 קלוריות. וואו, יפה. מעט, אה? אנחנו צריכים להגיד לקהל בבית שקילו זה 7,000 קלוריות. אמת. אם רוצים לאבד קילו, תאבדו 7,000 קלוריות. נכון. זה לא עוזר לאבד. זה לא. לא, כי הוא מסתתר. אם עכשיו אני אניח אותו לדוגמה בתוך הסלט או בחביתה או באורז, הוא נעלם. ואחד הדברים שעזר לי באמת... כף אחת מהקלוריות? כף אחת מהקלוריות, כן, בדיוק. כפית זה 45 קלוריות. כן, אז... ותלוי איזה כף, כאילו, איזה סרוויס יש. לא כף פולנית. בדיוק. כן. אבל אחד הדברים באמת שעוזר לי להראות ולהמחיש לאנשים איפה זה מסתתר, זה ביום שאני לוקחת לדוגמה, ניקח יום של אישה שקמה בבוקר ואחת 2 פרוסות לחם קל עם גבינה, ומגיע לה גם ירקות כמובן, אבל היא הכינה סלט והיא שמה בו מעט שמן. כן. מעט, זה מעט. נכון. מסכימה איתי? שפיכה קטנה. אחרי זה בארוחת הביניים מגיע לה שוב פעם לאכול כריך, אז היא מגיע לה כף אבוקדו, וזה שומן מדהים, אבל היא שמה גם קצת טחינה, כי היא מאוד אוהבת. כן. ואז ארוחת צהריים הגיעה, והיא הכינה אורז עם קצת שמן. ממש קצת. ובמרק היא תגנה את המרק עם קצת שמן. נכון. ובסלט היה שמן. וואלה. והיא הכינה חזה עוף. והיא שמה קצת שמן. יו. עכשיו, כשאני מכינה לעצמי חזה עוף, אז לבנות שלי אולי לפעמים משהו מטוגן, שניצל. אז את השפיצים הקטנים אנחנו תואמים קצת. ברור. ובארוחת 4, לדוגמה, היא הכינה כריך עם ריבה, ואמרו לה ש7 שקדים זה מאוד בריא, וזה באמת בריא, וזה מנת שומן נהדרת, אבל זה בריא. אז אם זה בריא, אז אני אוכל לקחת עוד קצת מהשקדים. כן. ואז הגיעה ארוחת ערב, והוצאנו את הטונה. והטונה הייתה בשמן, אבל סחטתי אותה, אבל זה עדיין שמן. כן. וקצת טחינה בסלט. ובעלי היה בשוק לדוגמה בעכו עתיקה, והוא הביא זיתים מדהימים. אז אכלתי קצת זיתים. ועוד מעט אבוקדו. והשמן הזה מייצג את השמן שבתוך המוצרים הבריאים האלה שאנחנו אוכלים. ברור, ביום רגיל ובריא, שאני עושה הכל כמו שצריך. ואת רוצה להגיד שאת כל הקערה הזאת אכלתי עד עכשיו? אכלתי עד עכשיו השעה 7 בערב, זאת אומרת, הגיע הלילה ואני יושבת מול הטלוויזיה ואני אומרת לבעלי, תקשיב, היום הכי מדהים שיש לי. אתה לא מבין איך שמרתי. לא נגעתי בבמבה של הילדה ולא אכלתי אפרופו, כי אחת הבעיות שלנו, אחת התכונות שלי כשמנה, אני אלופה בלזכור מה לא אכלתי. לשעבר, מאמי. לא, אני לא זוכרת מה לא אכלתי. אני זוכרת מה, כאילו, מה כן אכלתי לא נחשב. כן. זאת אומרת, אם הייתי באירוע ומנעתי מעצמי לאכול סטייק, ואז אני לוקחת את אותו יום, ושמה בתוך כוס. והייתי מה זה עדינה באותו יום, 3/4 כוס שמן, זה סביב 1,400 קלוריות, שאתה מוסיף לך ביום. ככה. ומי בכלל סופר? זאת אומרת, אני אשתה את זה? אני לא אגע בזה לעולם. נכון. אז אפשר פשוט לחסוך. אבל כשזה בשקדים הבריאים וברוטב וסלט, וקצת פה וקצת שם, וקצת טחינה וקצת... זה לדעת לחסוך, כי ברגע שאני אחסוך בשמן... כפית שמן זה 45 קלוריות, נכון מאוד. וכף 100 קלוריות. זה המון. אחד הדברים שעוזרים לי במטבח להתמודד עם השמן, כי אני גם כן אוהבת באמת קצת עם הספרי על השמן לאורז. אז אני עובדת פשוט עם ספרי של שמן. זה נהדר, כי פה את יכולה למלא את השמן הבריא שלך, ואת לא צריכה את התרכיז כימיקלים הזה. למיניהם, בדיוק. שם את השמן. הנה, יש לנו כאן טיפ. אנחנו נפרוש פה בסיינו, יקירה. תודה רבה. אנחנו ניפגש בשבוע הבא. בעזרת השם.